למה אני מבדיל? או במילים אחרות, למה כולם מבדילים, אבל אתה בחור חכם, אתה שואל על עצמך. נכון. למה אני מבדיל? למה מבדיל? מה המנגנון? לא, הוא לא שאל, הוא לא שאל למה יש הבדלה. לא, לא, אני רוצה למה אני מבדיל, כי אולי אני מבין למה אין הבדלה. אם אתה מתכוון, שואלים תמיד את זה. בואי שואל, הפוך. למה נוצרה? לא, הוא לא שואל למה נוצר לי היכולת להבדיל. הוא שואל למה אני מבדיל. כאילו, מה במנגנון שלי גורם לי להבדיל? ואם הוא ישאל אותי בסוף, ולמה זה ככה? אז בסוף נגיע לראשון על למה יש מפרדות. תסתכל. לבן אדם יש שכל. נכון? עכשיו, מה זה שכל? לא, תסתכלו על משהו מעניין. יש לנו בעיקרון, נגיד, עיגול וריבוע. בוא נגיד, נעשה את זה אחרת. נגיד, יש לנו עגבניה וגזר. בסדר? עגבניה וגזר. עכשיו, מה המשקל שלהם? אני מחזיק אותו ביד. כמה אפשרויות יכול להיות לנו? אפשרות אחת אומרת? ארבע. ארבע אפשרויות. זאת אומרת, ארבע אפשרויות. למה? ארבע אפשרויות. לא, לא, לא. מה המשקל? לא, אני אסביר. מי שוקל יותר ממי? מה היחס ביניהם? זה כמו... או שהם שווים, או שאיזה, או שאחד כבר. אין סוף אפשרויות. מה זה? יש אין סוף שני. שנייה, תמתין, תמתין. סבלנות, סבלנות. תלוי איזה גזר ואיזה... יכול להיות, נכון? חכה, לא, לא. שנייה, שנייה, שנייה. נגיד עכשיו, לוקחים שתי קופסאות, בסדר? שתי קופסאות סגורות. אומרים לך, תסמן באמצע את המשקל. אומרים לך, משקל עם סימן שאלה. בסדר, אתה צריך לסמן או שווה, או גדול, או קטן. או שווה. או גדול, לא. או גדול, לא קטן, לא שווה. נכון. נכון? אין לו שווה. יש. כי אם אמרת גדול קטן, זה כבר לא שווה. זה גם לא שווה. בסדר, זה או שווה או לא שווה. בתוך הלא שווה יש לך גדול קטן. כן, בסדר. עכשיו, וכרגע איזה סימן יש לך? סימן שאלה. נכון? לא יודע. עכשיו, המוח מסוגל לתפוס שזה שווה. הוא מסוגל להבין שזה גדול, קטן. הוא מסוגל להבין שזה גדול, הוא מסוגל להבין שזה גדול, והוא מסוגל גם לא לדעת, נגיד. אבל הוא לא מסוגל לתפוס, זה כל אחד המוח שלו יכול לתפוס, נכון? אתה מסוגל... אתה אבל לא יכול לתפוס שזה גם שווה, וגם אחד מהם גדול יותר מהשני, וגם אחד וגם השני גדול, נכון? זה הלימיט שלך. אתה במוח, פה, זה הלימיט, זה הגבול. אתה שואל מה אני לא יכול לחשוב, הנה זה. אפשר לתפוס את זה ככה. את מה? כי כאילו, אם אתה אומר, הדבר הקבוע היחיד זה השינוי, אז הכל משתנה כל הזמן, אז בשנייה אחת זה יכול להשתנות? לא, יכול להשתנות, אבל לא בו זמנית. אתה לא יכול באותו רגע לחשוב שזה גם שווה, וגם הימני גדול, וגם השמאלי גדול. זה לא הייתי ניקר. נשים הרבה מסוגל לחשוב. תעצור. המבנה שהמוח לא... לא, לא, מה שהיא אמרה, מה שהיא אמרה. היא אמרה, זה לא הגיוני. זה לא הגיוני. זה לא הגיוני. מה זאת אומרת, זה לא הגיוני? לא מבינה. מה זאת אומרת, זה לא הגיוני? לא יכולה, לא נכנס. איך זה יכול להיות שגם זה שווה ולאחד לדור מהשני? לא יכול להיות. אני מבין בשעת. זה בדיוק מה שאני מסביר, שזה לא יכול להיות בשכל. אז... אז עכשיו אתה תמתין, אנחנו מסבירים. תמתין, סבלנו. אז רגע, המוח של הבן אדם... יכול לקרוא ספחים. המוח של הבן אדם, תסתכל, אתה מסוגל להבדיל, אתה מסוגל במוח שלך לתפוס, שאין הבדל בין חי למת. בתיאוריה אתה יכול להבין את זה. כן. נגיד שעכשיו אתה חושב שיש הבדל, אבל בתיאוריה אם ישבו עליך והסבירו, אתה יכול להבין שאין הבדל. עכשיו, אתה גם יכול להבין שלמות זה יותר טוב, ואתה גם יכול להבין שלחות זה יותר טוב. אבל אתה לא יכול להבין שגם אין הבדל, וגם למות זה יותר טוב, וגם לחות זה יותר טוב, בו זמנית. לא. אני אחדד את זה עוד יותר. אתה גם יכול להבין... שזה 30% שווה, 30% עדיף למות, 30% עדיף לחיות. נכון. אבל אתה לא יכול להבין שזה 100% שווה, 100% עדיף למות ו-100% עדיף נכון. לחיות. אתה לא אומר, אין אפשרות להבין. נכון. זה הלימיט שלך. למה אתה לא יכול להבין? כי הכלי שלי לא... זה, לא, אבל למה, אבל למה, אז מה המהות... מה המהות של חוסר היכולת להבין שזה דבר והיפוכו? שברגע שאמרתי שזה שווה, אמרתי שזה לא גדול מזה. ברגע שאמרתי שזה... שעדיף למות, אמרתי שזה לא עדיף לחיות. בגלל שזה דבר מפוכו. תבין, אתה יכול להבין כל דבר, אתה גם מסוגל להבין שעדיף רק למות. אתה מסוגל להבין שעדיף רק לחיות, אתה מסוגל להבין שזה שווה, אתה מסוגל מה שאתה רוצה. כל פעם אחר אתה לא יכול להבין, כן, אבל אתה לא יכול, ואתה גם מסוגל להבין ש-33% זה עדיף, שווה, ו-40% זה, ו-20% זה. אבל אתה לא יכול להבין שזה 100% אחדות ו-100% נפרדות. לא מסוגל, אין אפשרות. זה הסיבה שבגללה אתה עושה את כל ההפרדות בעולם. שום דבר שהוא מוגדר לא יכול להיות בעצם דבר והיפוכו.
מה זאת אומרת? לא, את בראש שלך, יש לך מנגנון, פה מנגנון, לא פה, שם, זה לא משנה, שהוא, יש לו מגבלות. הוא לא יכול לחשוב על דבר שיפוחו בו זמנית, לא מסוגל לקבל את זה. פרדוקס. מה? הוא קורא לזה פרדוקס. לא, פרדוקס זה מוכיחים לך שזה נכון. אתה מבחינתך, תמתין, אתה מבחינתך זה אפילו לא פרדוקס, מבחינתך זה לא יכול להיות. לא, פרדוקס, אם אני אוכיח לך שזה ככה וככה, תגיד לי, זה מה שיוצר פרדוקס. אם אני אוכיח לך שזה נכון וזה נכון, בו זמנית, אז נוצר פרדוקס. אבל, תבנו. עכשיו, התודעה, את הבנת את זה? מה הבנת? יותר פשוט זה פרדוקס. מה? פרדוקס, אם הוכחתי לך ששניהם נכונים, אבל עוד לא הוכחנו ששניהם נכונים. שהמוח לא יכול להבין ש... התודעה, הייתי אומר, לא יודע המוח, התודעה. מה לא יכולה להבין, שמה? שזה גם כן וגם לא, באותו זמן. לא, יכולה אפילו להבין שזה כן ולא, אבל לא יכולה להבין שזה רק כן ורק לא. אין אפשרות. כן, מה? מעניין אותי אם זה קשור, כי למשל דוד שלי פעם אמר לי, הוא אמר לי, מה יש בין לבינך? הוא אמר לי. שהוא אמר לי, אתה יכול להסתכל על משהו ולראות אותו בכמה צורות, ואני לא. כאילו שיש בראייה אמנותית. עכשיו, איך זה קשור ואיך זה לא קשור? אני רוצה לשאול איך זה קשור. אז אני אסביר איך זה קשור ואיך זה לא קשור. למה זה קשור? כי זה מבטא שיש בן אדם שמוגבל לחשוב בצורה אחת, ויש בן אדם שיכול לחשוב בכמה צורות נוספות. אבל למה זה לא קשור? כי גם כשאתה יכול לחשוב בכמה צורות, אתה לא יכול לחשוב בו זמנית על דבר מפוכו. מה שהוא אמר זה ביטוי, זה תת. כאילו זה הלבשה של מה שאמרנו עכשיו. מה זה אומר שאני... לא, לא, זה אומר... תגיד עכשיו מה הוא מתכוון? זה אומר שהראייה שלך יותר מפותחת. זה טוב. זה לא דבר והיפוכו. לא, כי אתה לא יכול בו זמנית לדמיין שני דברים הפוכים. לפעמים אני מסתכל על בן אדם ואני רואה כמה צדדים באישיות. אבל לא בו זמנית, אתה לא יכול לחשוב, נגיד היטלר, אתה יכול למצוא מה טוב בו ואתה יכול למצוא מה רע בו, נכון? אבל אתה לא יכול בו זמנית לחשוב שזה... אתה לא יכול בו זמנית לחשוב שהוא רע, ועל אותו דבר לחשוב שהוא טוב. אני יכול. לא, אבל בו זמנית, בו זמנית. אתה לא יכול להגיד, זה שהוא הרג את אמא שלי זה טוב, בגלל ש... וזה שהוא הרג את אמא שלי זה רע בגלל ש... ולתת את אותו סיבה. לא, זה... מה? כאילו, זה קורה? אם אתה יכול, כל הכבוד לך, אני לא יכול. סתם, הוא לא יכול. בסדר? לא, בסדר, הוא דומה להגיד. לא, אני יכול להבין... אתה יכול עד רמה מסוימת, עד רמה מסוימת. אבל בסוף, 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 אתה לא יכול לחשוב ש... שמה, יש פה שולחן? פה יש שולחן? פה יש פה עכשיו, יש פה פיל עכשיו? לא, נכון? אתה יכול בו זמנית לחשוב שיש פה פיל? אתה יכול לחשוב שיש. אבל אתה יכול לחשוב שיש ואין בו זמנית. שרק יש ורק אין. יש לימיט, לימיט. איך אתה יודע שמישהו חושב ככה? אני לא יודע, אנחנו מנסים להבין. עכשיו, זה הלימיט של ההבנה. עכשיו, אם בן אדם חוקר את המציאות, עכשיו, מה יגרום לך להיות מסוגל להבין שזה יכול להיות? עכשיו, למה בן אדם לא מסוגל להבין את זה? כי הוא אומר, לא יכול להיות שזה ככה. אין אפשרות, לא הגיוני, אין מצב, לא... אוקיי. שיכול להיות פה פיל עכשיו. לא, שיכול להיות פיל זה עוד מלא, אבל שיכול להיות ויכול... כן ולא בו זמן. אני מצליח להבין כאילו את זה, רק שאני מוגבל במנגנון של התפיסה שלי, ככה הוא עובד. לא, השאלה היא מה האמת. האמת? אני אתן לך דוגמה. מישהו עכשיו שואל אותך, יש אלוהים? נגיד. עכשיו, כשאתה בא לפתור את השאלה הזאת, עם איזה כלים אתה ניגש לשאלה? האם אתה ניגש מתוך הנחה שאומרת שמה שהשכל שלי תופס זה נכון וזהו? או שאתה אומר... אני אומר, יש. או שאתה לוקח כאופציה שיכול להיות שהתשובה לשאלה האם יש אלוהים, היא בעצם נמצאת במקום של האין שכל. זאת השאלה. אני קודם כל הולך, יש. ואני אומר, אין, זאת אומרת, ואז אם אני לא מצליח, כאילו, כמובן שלי 50, כאילו, איך אני אגיד? 50 בעד ו-50 נגד, בסדר? ואז אני יכול, ואז אני יודע שאני לא יכול להגיע למסקנה אמיתית, כאילו, שכאילו, מצד האמת. אתה יודע, אתה יודע. סובייקטיבי, כן, אם התחברתי לאיזה משהו. אבל לדעת, תכלס, אמת, כאילו, אמיתית, לא. אז אני טוב שאתה יכול לדעת. כן, אתה, מה אתה? כאילו, לדבר, שאל, כאילו, אם מישהו שואל אם יש אלוהים, אז אני לבנת את זה, כאילו, אם אני שאל, אם תשאל אותי, כאילו, אם יש פה שולחן או כיסא, אז ודאי לי שיש פה שולחן או כיסא. אבל אם שאלתי אם יש אלוהים, אז אני, כאילו, אמור להיות לא בטוח.
לא, אני לא אמרתי כלום, אני אמרתי משהו אחר, שבן אדם, יש שאלות מסוימות שהתשובה עליהן אפשרית רק אם אתה ניגש עם כלים אחרים. לא, אני אומר... אוקיי. אני אומר, אם אני מבין את הקוד הבסיסי שאתה מלמד כל הזמן, שיש, כאילו, שיש בעין הם ביחד, הם בכל דבר. כאילו, בכל המחשבה שאני אגיד שישנה, יש גם את העין שלו. אז הכי קל לקבל את זה שיש אלוהים. כי אני יכול לקבל את העין אלוהים, בקלות. יותר מאשר אני אקבל את העין שלך. אז מה זה אומר? שיש אלוהים. אוקיי, עכשיו בוא תעצור. עכשיו אתה עשית חישוב, הגעת למסקנה שיש אלוהים, נכון? כן. עכשיו בוא נעשה בהיגיון. עכשיו, הוא הגיע למסקנה שיש אלוהים, אבל יבוא מישהו אחר ולהגיד אין. אפשר, אבל זה לא, אפשר להוכיח שאין, אפשר להוכיח שיש, נכון? כן. עכשיו, השאלה היא מה האמת, יש או אין? אז מה אני טוען? אני טוען שאם בן אדם ייקח את השאלה, האם יש אלוהים? שאלה בנאלית, האם יש אלוהים? שאלה אחרת, האם אני קיים? האם יש משמעות לחיים? ייקח שאלה. מי אני? מי אני? לא משנה איזה שאלה. ולך עם השאלה הזאת עד הסוף. לא, כי מי אני... לא, לא, אני אסביך. האם יש שואל, זה שאלה יותר בסיסית ממי אני. כאילו, מי אני זה יש ומי אני. כן. לך עם השאלה, האם יש בכלל? האם אני קיים או לא קיים? לא, כל שאלה שתיקח אותה. זה עצמו, עכשיו, שאתה בודק את השאלה הזאת, איך אתה בודק אותה? עם השכל. השכל אומר... או שיש, או שאין, או שזה שווה, או שזה גדול, או שזה קטן. אז אני ערכתי עם זה. רגע, רגע, חכה. עכשיו, אתה ניגש לפתור את השאלה עם הכלי שאומר שאו שזה שווה, או שגדול או קטן. כאילו, עם הכלי שאומר שאי אפשר דבר ביפוחו בו זמנית. אבל אם אתה חוקר עד הסוף, אז אתה רואה שדבר ביפוחו בו זמנית יכול להיות. אם אתה פעם אחת תראה שדבר ויפוחו בו זמנית יכול להיות, ותהיה בטוח 100% שדבר ויפוחו יכול להיות, זה בעצם ישחרר בתוכך את האחיזה, שאתה אומר, זה לא הגיוני. אז רגע, זה גם הגיוני. למה לא הגיוני? לי, עכשיו זה לא הגיוני. עכשיו זה כן הגיוני לי. אז בואי אחרי, היחידי... מה זה הגיוני? זה היה של הבא, הגיוני, אז אני מבין. הגיוני זה, אם אני מוכן לקבל את זה שזה ככה. מה זה הגיוני? אני מחליט שזה לא הגיוני. לא, זה היה של הבנה, גם כן. כן, אבל אם אתה תבין, אם אתה במו עיניך, בשכל שלך, תשתמש עד הסוף... אני לא מצליח להגיע ל-100% מה, זאת אומרת, הלכתי עם זה עם עצמי. מי אני? אני יודע שאתה לא יכול... לא יודע, אז אמרתי, נכון, אז שללתי את הרגל, את דוגמה, אני יכול לתפוס שזה אני, כאילו יש, אבל ביש הזה אין פה אני. אני יכול לראות את הרגל ועדיין יהיה אני. הגעתי עד הסוף, כאילו עד הסוף עד הסוף, שכאילו אני תפיסה, בסדר? המוח. אוקיי. זאת אומרת, אבל בתחושה שלי זה לא 100% אני לא קיים ו-100% אני כן קיים. אני יודע. בתחושה שלי זה 50-50 יותר, פחות. בסדר, אם תשב לחקור את זה עוד, אתה תגלה שאתה בכלל לא קיים, לא היית קיים, לא תהיה קיים, ובו זמנית אתה תמיד קיים, ואתה תמיד תהיה קיים. בו זמנית את שניהם. אבל עצם זה שאני חושב אני קיים. נכון, נכון, ואתה לא מסוגל להגיד... אינסטרומנטלי שזה לא אמיתי בנגיד. נכון, נכון. אתה אומר, אבל אני קיים כמחשבה. אתה לא מסוגל לתפוס שאתה בכלל לא קיים.